טוב לכולם. אנחנו בעזרת השם נלמד היום הלכות נידה. הלכות נידה הן הלכות שכל אדם נשוי חייב לדעת אותם על בוריים. אם חס ושלום הוא נכשל בהם, הוא יכול להגיע לידי איסור קרת. אלישה בנידת תומתה לא תקרב. אם חס ושלום אדם נכשל באיסורי נידה, יכול להגיע לידי איסורים חמורים, לידי איסור קרת, אם אדם לא לומד את ההלכות, וכל הפרטים, ישנם הרבה הרבה פרטים בהלכות האלו. אנחנו נתחיל קודם כל לראות במכלול מהו העניין של התומה של הנידה, היות ויש בזה הרבה הלכות, אבל באופן כללי אנחנו היום נדבר בעזרת השם. ההלכות האלה יאמרו גם לספרדים וגם לאשכנזים. אם ישנה מחלוקות, אנחנו נגיד את הדעות בדעת הספרדים וגם כן לדעת האשכנזים. לפי הספרדים, לפי ההנהגות של הרב עובדיה יוסף, לפי הספרדים, גם אלו שפוסקים כמו הבן איש חי, הרב מרדכי אליהו, האשכנזים, לפי הפסקים של הרב שלמה זלמן נוירבך, לפי הרב אלישיב ועוד מה שנספיק הזמן. אבל כרגע אנחנו מדבר באופן כללי. אישה שראתה דם נידה, באותו זמן היא אסורה לבעלה. הכוונה היא שהיא אסורה לבעלה, מדובר על ידי נגיעה, על ידי חיבוק, או על ידי נישוק בכל דבר, צריך הבעל להתרחק מהאישה באותו זמן שהתחילה לראות דם נידה. ישנם כמה אופנים שאישה רואה דם נידה. יש אפשרות שאישה הגיעה המחזור שלה. זה דרך כלל מה שקורה לאישה, שמגיע העת, המחזור שלה אחת ל-30 יום. דרך כלל זה בתקופה של 30 יום, אישה שאמורה לראות דם פעם בחודש, באותו זמן היא מרגישה שיורד לה דם, היא צריכה להודיע לבעלה שהיא ראתה דם. ברגע שבעלה שמע שהאישה ראתה דם, אסור לו לגעת בה. אסור לו לגעת בה, ואנחנו נראה שיש בזה הרבה פרטים, לא רק לגעת, אלא אפילו למסור לחפץ מידו לידה. אסור לבעל למסור חפץ מידו ליד האישה ברגע שהיא נידה. וכן לאכול, אם הבעל והאישה יושבים על השולחן, והן לא נמצאים בני הבית, רק הם יושבים על השולחן, הם צריכים לדעת שלא בכל מקרה מותר להם לשבת ולאכול ביחד על אותו שולחן, הם צריכים לעשות הפסק, יש לזה הרבה פרטים. באופן כללי, ברגע שהאישה ראתה דם נידה, היא חייבת להודיע לבעלה, ואסורה לישון איתו באותו מיטה, ואסורים בחיבוקים ונישוק, וכמובן, כמו שאמרנו, אפילו בנגיעה ושום דבר. עד כדי כך, גם כן הבעל שהוא רגיל להגיד לאשתו מלא פרגונים ומילים חמות, באותם ימים הוא צריך להיזהר, שזה התורה, זה כבר נחשב בכלל אלישה בנידת תומתה לא תקרב. כי על ידי הדיבורים, על ידי המעשים, מתקרבים הלבבות ויכולים להגיע לידי איסורים חמורים, שזה איסור קרת, חס ושלום, אדם שבא על אישה שראתה אדם. דרך כלל, המחזור של האישה שראה אדם אמור לקחת כמה ימים, 4 או 5 ימים, עד שזה מפסיק לאדם. ברגע שהפסיק לה והיא לא ראה יותר דם, היא מתחילה לספור 7 נקיים. 7 נקיים, זאת אומרת, לפני, אנחנו נקדים, לפני שהיא עושה 7 נקיים, נגיד, לדוגמה, עברו 4 או 5 ימים אחרי שראתה את הדם והפסיק לה. היא עושה הפסק טהרה. הפסק טהרה זה דבר מאוד פשוט, שהאישה היא צריכה לפני השקיעה, למשל, אם אנחנו נביא דוגמה, אישה ראתה דם ביום ראשון, 4-5 ימים עברו מיום ראשון, הפסיק לה, היא כבר לא ראה דם. ביום רביעי, לדוגמה, ביום רביעי בצהריים, שעה 2-3, שורה שכבר מפסיק לה דם, היא צריכה לפני השקיעה, להסתכל בלוח שנה, מתי זה השקיעה, למשל, היום זה בשעה 5-40, אז לפני כן בשעה 5-4, היא צריכה לעשות הפסק טהרה. פירוש המילים הפסק טהרה, זה להוכיח שאין לאישה יותר דם שמגיע מהמקור. מהמקור, שמאותו מקום שיוצא הדם של האישה, היא צריכה לעשות הפסק טהרה. פירוש הדבר הפסק טהרה, היא לוקחת בד, שהוא נקרא, אפשר לקנות את זה היום גם בחנויות, בבתי מרקחת, שזה עד בדיקה קוראים לזה. לוקחים את העד בדיקה, האישה מסובבת את העד הזה סביב האצבע שלה,
את הבד, ולוקחת את הבדיקה, את העד הזה, ומכניסה לאותו מקום ששם יצא אדם, עד אחד שידיה מגיעה, מכניסה אותו עמוק, מסובבת אותו באותו מקום, ואחר כך מוציאה. מסתכלת על העד הזה, אם היא מוציאה את העד, והוא רואה שהוא נקי, אז היא יכולה להחשיב את זה להפסק טהרה, שההפסק טהרה הזה הוא נקי. ברגע שהוא יוציא את העד הזה, והעד הזה הוא יצא מלוכלך, הוא נקרא עד מלוכלך, הוא לא יכולה להתחיל למנות שבעה נקיים. חייבת בשביל למנות שבעה נקיים, רק על ידי זה שהיא מכניסה את העד לאותו מקום ורואה שהוא נקי. ברגע שהאישה בדקה את עצמה, ביום, אותו יום שאמרנו, אחרי 4-5 ימים, ומצא שהעד הוא נקי, היא לא סופרת את היום הזה, מכאן ואבא היא צריכה לספור שבעה נקיים. פירוש הדברים, כל יום, בתוך שבעה ימים נקיים, ביום הראשון שהיא עושה בבוקר, וגם בלילה לפני השקיעה, היא צריכה לבדוק את עצמה, כמו שאמרנו שהיא עושה הפסק טהרה, היא צריכה לבדוק את עצמה פעמיים, שבעה ימים. בכוונה שבעה ימים, כדי להוכיח שלא יהיה לה יותר דם, ונקראת בדיקת שבעה ימים נקיים. שבעה ימים עברו אחרי ההפסק טהרה, שהיא בדקה בוקר ולילה, ברגע שהיא ראתה שהשבעה האלו היו נקיים לגמרי, עברו שבעה ימים, בלילה היא עשתה, היא יכולה ללכת למקווה, ויש הלכות, איך היא הולכת למקווה, מתי היא צריכה לטבול וכו', ויש בזה הרבה פרטים. מה שאנחנו צריכים לדעת, בכל אופן, שישנם נשים שרואות דם על ידי שמגיע המחזור, לפעמים אישה יכולה לראות דם לא קשור למחזור. יכול להיות מכל מיני אופציות שהיא מוצאת את הדם בכל מיני אופנים, שזה כבר לפעמים יש לזה דברים שהם נקראים בהלכה כתמים, ויש לפעמים דברים שנקראים ממש ראייה של דם. יש לזה נפקמין הלכתית, איך האישה מצאה את הדם, האם זה היה על ידי מחזור, או שהיא מצאה פתאום יכולה למצוא דם במקומות אחרים, שזה לפי ההלכה נקרא כתם. לכן כל דבר צריך להגיע לפני מורה הוראה, ברגע שהאישה היא מוצא דם, היא צריכה לדעת את הסדר שלה כדי להתאר לבעלה. רק אחרי שהיא עשתה הפסק טהרה ושבעה נקיים, שבעה ימים היא בדקה את עצמה וראתה שהכל נקי, היא יכולה ללכת למקווה, לבדוק, ואחר כך, אחרי שהיא חוזרת מהמקווה, אז היא מותרת לבעלה, לפני כן היא אסורה לגעת בבעלה ואסורה בכל דיני הרחקות שנלמד בעזרת השם.